גבירותיי ורבותיי, צופי ערוץ טוב, השלום והברכה. היום ראש חודש מנחם אב, תשפ"ד. תיבנה ותיכונן ירושלים במהרה בימינו, אמן. אמן. אנחנו נמצאים כאן באולפני ערוץ טוב, המזמין אתכם, צופינו היקרים, להשתתף ביומיים של מפגשים ושל דיונים במלון בראון בתל אביב, ברביעי ובחמישי בספטמבר, לילה אחד. יש עשרות חדרים, הנחות לחברי היחידה, אנא הרשמו מתחת לנגן. רבותיי, אנחנו נמצאים היום פה באולפן יחד עם אלי דקל, ששירת כ-30 שנה בחובה, בקבע ובמילואים, בענף אחד של חטיבת המחקר של אגף מודיעין במטכ"ל, הענף האמון על הקרקע, זאת אומרת, כל מה שקשור לביצורים, כל מה שקשור להתפתחויות במבנים, ושמהם אפשר ללמוד הכל על ההכנות של הצבא ועל כוונותיו. השלום והברכה אלי. שלום וברכה. מצרים, מדינה שאנחנו כמעט לוקחים אותה כמובן מאליו. מה קורה שם מבחינת השלטון? הוא יציב, הוא לא יציב? מה קורה שם? מצרים בשנות הטלטלה האזורית חוותה סוג של מהפכה שבו חלק מהעם לפחות קצה נפשו בשלטון הקיים שמובארק. זה שהתחיל ב-25 בינואר 2011. כן. ובסוף תפס את השלטון בכוח הזרוע הנשיא עבד אל-פתח אל-סיסי, ולכאורה העם לא היה צריך לתמוך בזה, משום שהוא קיווה ליתר דמוקרטיה אחרי מובארק, ולא עוד פעם שלטון של איזשהו גנרל. אבל האיש הבטיח ונתן ברק בעיניים של המצרים, אני אוציא אתכם מעונייכם. סמכו עליי, אני אדם שבא לעבוד, להבדיל ממובארק שהיה לפחות בשנותיו האחרונות, וגם לפני זה הוא היה נמרץ במיוחד. הוא טיפל ברופאים, והוא השתתף בשארם, והוא לא היה נוכח נפקד כזה. הוא ריחף מהמצרים. כן. סיסי בא, אני באתי לעבוד ולהושיע אתכם, ואני הוציא את מצרים מעונייה. ומיד כשהוא תפס את השלטון, זמן לא רב אחרי זה, הוא הציג בפני הפרלמנט, תוכנית גרנדיוזית, גם מגה תוכניות פיתוח. הוא מנה רשימה שלמה, מה אני הולך לעשות על מנת לקומם ולשנות את המצב הכלכלי של תושבי מצרים מן היסוד. והעם האמין בו, והעם תמך בו, ולמרות שזאת הייתה הפיכה בכוח הזרוע, העם היה איתו. אבל עברו שנים, והגיעה עת ההתפכחות, ומתברר היום לעם המצרי וגם לסיסי, אני צריך לדבר, גם הוא מודע למצב הזה, שחלומות הפז של נשיאם לא עולים יפה, ורוב הפרויקטים שהוא נקט בהם, או כושלים כישלון חרוץ, או עומדים על סף כישלון חרוץ. ביניהם, תעלת סואץ, הוא יצא בפרויקט שנקרא תעלת סואץ החדשה, והוא היה אמור להגדיל את ההכנסות מהתעלה שעמדו בעת תחילת הפרויקט, עמדו על סך של 5.5 מיליארד, והוא הציב יעד. מיליארד לירות מצריות? לא. דולרים? דולר. 5.5 מיליארד דולר, זה היה הכנסות של חברת תעלת סואץ לפני הפרויקט, הכנסות השוטפות, והוא הציב יעד שלא ברור לי כלכלית איך הוא התכונן לעשות את זה, להגיע ל-14 מיליארד דולר. זה התוכנית, זה היעד. בתכלס, תעלת סואץ למעשה היום מפסידה מהקרן. כלומר, זה נכון שהיום בגלל המצב ברוסיה, וזה קצת מצב טיפה יותר טוב, וההכנסות מגיעות בערך ל7 מיליארד, משהו כזה, או 8 מיליארד. גם אחרי שפרצה מלחמה אצלנו ונעצרה תנועת האוניות. לא, אני לא מחשב את זה, לא. אני מדבר על הגרף. הגרף רוב השנים קרטע סביב ה6 מיליארד, אבל עקב קריאת התעלה נוצרו
הוצאות חדשות לכלכלה המצרית, שלמעשה גורעות את ההכנסות. כלומר, צריכים לקחת את הצד בקיצור, הפרויקט הנפלא הזה שנקרא תעלת סואץ החדשה, גם אם הוא מניב, אז הוא מניב מספר דולרים זעום. זה לא 14 מיליארד ולא עומד על יד 14 מיליארד. ואז הוא יצא בפרויקט, הוא אומר, אני אפתח ערים חדשות לאורך התעלה. אמר ועשה. הקים עיר נפלאה בשם ישמעאלי החדשה. מזה 5 שנים היא מתכסה בחול מעין יושב. איש לא גר בה, אפילו לא חתולים. איך זה מוסבר? אין לי הסבר. העיר עובדתית מתכסה בחול, וכל מי שיש לו בבית מחשב ביתי, שיבדוק כמה מכוניות יש בעיר. הוא לא יצטרך לדעת לספור יותר מ10. אין. ואם אין מכוניות, אין אנשים. אם אין אנשים, אין חיים. וגם רואים את הכבישים שהם מתכסים בחול. ואז הוא יצא בפרויקט גרנדיוזי, בשווי של כ-40 מיליארד דולר. הוא אומר, אני הולך לבנות עיר בירה חדשה. בגלל שקהיר תקועה. בגלל שקהיר תקועה והתנועה לא זזה ולא יעיל ושום דבר לא עובד. אז אני אעביר את כל השלטון, גם הצבאי וגם האזרחי מקהיר, למתחמים, ושכר את מיטב האדריכלים, ובאמת יצר יצירה אדריכלית שבאמת, לא, אני לא אומר זה, לתפארת כל אומה בעולם. יש לך תמונה שלה? לא, אבל יש רק מגבלה אחת. גם בעיר הזאת איש לא גר. היא ריקה מתושבים, ריקה. עיר רפאים. עיר רפאים, למעט הפועלים שעמלים בבנייתה. אז מה שהוא עכשיו עשה, מה שאני אומר עכשיו, זה בחודשים האחרונים, הוא כפה על הצבא שעליו הוא יכול לכפות. בואו, והוא העביר את האקדמיה הצבאית מקהיר, שהייתה במקום היסטורי, לקהיר החדשה. אוקיי, אז הוא העביר האקדמיה 20,000 איש. סתם אני אומר, זה 10,000. אבל העיר ריקה מתושב. אז גם הפרויקט הענק הזה. גרנדיוזי. עכשיו היה לו רעיון נפלא. הוא אומר, אנחנו לא עוד אנחנו נייצר חקלאות לייצוא. ואמר ועשה. והקים 8 מתחמי ענק לגידול מבוקר של מומחים לחקלאות בחממות לירקות לייצוא. כל מלפפון, בונבון, ארוז, כמו שהאירופאים אוהבים, באריזת מתנה, עם צלופן. מה לעשות? הפרויקט מתפרק. החממות, המעטה הניילון שלהם עף ברוח. לא עובד, לא עובד. ואני יכול למנות שורה ארוכה של מיזמים שכאלה, שכמעט שום דבר לא עובד. טוב, זה קרה במצרים, השחיתות שמה נורא ואיומה. אנשים שלא מתאימים לתפקיד, ממלאים תפקידים שאין להם שום הכשרה למלא אותם. יש אפילו במצרית אומרים, הציבור מזלזל במצב הזה, אומר, אבן אל-מוהנדס, מוהנדס. זאת אומרת, בנו של המהנדס הוא מהנדס, לא בגלל שהוא למד הנדסה, אלא בגלל שהוא הבן של המהנדס. זכות אבות. זכות אבות עומדת לו, כן. ואז, אוקיי, נראה אותך עכשיו מעז לעלות על גשר, שתכנן אותו אבן אל-מוהנדס, כן. שכל השכלתו זה שהוא אבן אל-מוהנדס. כן. כך שבהחלט יש, אפילו הם צוחקים על הנושא הזה, במצרים יש ביקורת בנושא הזה. בכל אופן, רוחו של העם עזבה ולא נוטה היום אחרי המנהיג, והוא יודע את זה, והוא נערך לקראת הפיכה נגדו. וזה בא לידי ביטוי בשני תחומים. רק ב3 שנים האחרונות הוא הכפיל ב100% את השב"כ שלו. אני יודע זה ממעקב אחרי... המוחברת. לא המוחברת, זה נקרא הביטחון לא הכללי. מסכל. לא. זה כוח משטרתי שאמור אני תכף אזכר אולי בשם שזה. אני מכיר את המחנות שלהם, הם אופייניים, והיום לפחות מדובר בתוספת כוח של עוד 100,000 איש למערך הביטחון, שנועד להבטיח את ראשו של... אישית. האישי. אז הוא נערך לזה א' עם המוחברת. עכשיו, אם יש הרבה מוחברת,
אז הם יתפסו הרבה פושעים שחותרים תחת הכיסא. ואז הוא בונה כמו אדם שאיבד את שפיותו בתי כלא. כן. יש, מציירים גרף של עליית בתי הכלא, אז רק בשנתיים האחרונות הוא בנה בתי כלא, עם הזיכרון שלי לא מטעה אותי, ל-200,000 אסירים נוסרים. יש לי גרף כזה שמראה את ה... כלומר, הוא נערך לכליאה המונית של... עכשיו, הוא לא רק נערך, זה מבחינת העם, הוא גם נערך לעצמו להגנה, והוא מקים לעצמו מתחמי הגנה מבוצרים לשלטון שלו. משרד ההגנה שהוא בונה בירה החדשה, זה מבצר לכל דבר. המבצר הזה מוקף חומה, מגדלי שמירה, יש בו מחסנים שאפשרו לו לחיות לפחות 10 שנים רק עליהם, יש בו דיוויזיה בתוכו שמאבטחת אותו וכן הלאה. כלומר, הוא מודע למצב. עכשיו, כל זה הביא אותו למצב של אינפלציה דוהרת, בערך כ-40% אינפלציה בשנה. מה אתה אומר? ועכשיו מי שנחלץ לעזרתו זה האמירויות. הם נתנו לו כסף לאיזה פרויקט שנקרא ראסל חכמה. עכשיו, הפרויקט זה עיר תיירות, שהוא נתן להם זיכיון לבנות על אדמתו עיר תיירות. עכשיו, זה דבר נעים, הלוואות זה דבר טוב שאתה מקבל אותם. הבעיה שאתה צריך לשלם. א', אתה צריך לשלם, ב', כשהם יבנו את העיר, סביר להניח שהיא תהיה יותר יעילה מהבתי מלון שלו, ואז הוא יתחרה בעם שלו עם הבתי מלון האלה. כן. טוב, אין לנו אלא לאחל לעצמנו ולמצרים שהשלטון של סיסי יתמיד ויהיה יציב, כיוון שהאלטרנטיבה זה האחים המוסלמים, שכמחצית מהמצרים כנראה מזדהים איתם, כמובן המקבילים של חמאס אצלנו, ונכון שהיה כבר נשיא של האחים המוסלמים, כן, מוחמד מורסי שהיה בין אמצע 2012 עד אמצע 2013, עדיין המצרים מציגים, כן, באחת הכניסות שם בקהיר, את הקורבאג' הטורקי. קורבאג' זה שוט. כשכל מי שמגיע לשם, בעיקר המצרים, שלמען יראו וייראו. כך כן, מה לעשות? זו מצרים, ומדינה מאוד מורכבת, מדינה מאוד מסובכת גם, ואין לנו אלא לאחל למצרים אורך ימים ושנים בבריאות טובה, ושיעזבו אותנו במנוחה, ושיבדקו מה נכנס לעזה ומה לא נכנס לעזה, לפני שישראל מפתחת אותם ומגלה בעצמה את אוטוסטרדת המנהרות שמתוחה בין רפיח המצרית לבין רפיח של רצועת עזה. אלי, תודה רבה, ואינשאללה, סיסי ישרוד על כיסאו לעולמי עד ונצח. אני לצערי לא מצטרף לייחול הזה. הסיבה היא פשוטה, סיסי הוא אדם מוכשר, ואני לא אוהב שמולי נמצאים אנשים מוכשרים. הוא אדם מוכשר, שבסופו של דבר הוא גם עוזר לנו. נכון שהוא גם לא מסייע לנו במה שנוגע למנהרות חמאס, שהפכו לאוטוסטרדה שלמה, אבל להערכתי בסופו של דבר היחס שלו לישראל עדיף מאשר על מלחמה. וזה אולי גם כלל שצריך תמיד לזכור, גבירותיי ורבותיי. השלום הכי גרוע, טוב יותר מהמלחמה הכי טובה. תודה רבה לכם על הצפייה. בואו איתנו ב4-5 לספטמבר למלון בראון בתל אביב. תודה רבה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.